שלום וברכה. אנחנו ממשיכים בהרצאות שמקרבות ומחברות בין האדם לבורא העולם. בהרצאות האלה אנחנו לומדים איך ליצור קשר וחיבור אמיתי בין האדם לבורא העולם, וכמו שאמרנו בהרצאות הקודמות, הקשר והחיבור הזה הוא לא קשר ארעי, הוא לא קשר שהוא ניתן לפירוד, הוא קשר שבכל נשימה ונשימה שבן אדם חי ונמצא בעולם הזה, הוא זוכר. יש מישהו שמכוון אותי מלמעלה, יש מישהו שמושך בחוטים, כשאני מרים את היד, הוא בעצם פוקד עליי להרים את היד. וכשבן אדם חי בקנה מידה כזה, הוא יודע שאין לו ממה לחשוש ואין לו מה לחשוש בחיים. כל בן אדם בעולם מחפש את השמחה, את השלווה, את השקט, את ההנאה הפרטית שלו. הרבה פעמים בן אדם, כשהוא לא מצליח להגיע לדבר הזה, להנאה שלו, לרצון המסוים שהוא הגדיר לעצמו, אז הבן אדם נכנס לעצבות, הבן אדם נכנס לדיכאון, הבן אדם נכנס למשבר, וכשהשאיפה מתקיימת, אז הוא נהיה בשמחה, הוא נהיה בהתלהבות. כל העולם בשבילו פתוח, הוא שמח עם כולם, צוחק עם כולם, לא כן כשהוא במצב של שפל, שלא מסתדר לו, אם זה בביזנס, במניות, אם זה להבדיל, בתורה. אבל אדם שמחובר לאלוקים, הוא צריך לדעת. אנחנו נשלחנו לעולם הזה, כל אחד ואחד, בבריאה. הוא נשלח כדי לקיים את רצון האלוקים. רצון האלוקים לא תמיד זה מה שאנחנו מבינים. הרבה פעמים רצונו של האלוקים זה שיראו איך אתה, מתוך הקשיים, מתוך הבעיות, מתוך האיסורים, מתוך הצרות, מתוך התיקונים ומתוך ההפרעות, ממשיך לדבוק באמונה, ממשיך להאמין ולעשות את רצונו. אז גם כשיש קשיים, אם אנחנו יודעים שזה בעצם רצונו של האלוקים, זה בעצם חלק מניסיון קטן שבורא העולם מנסה אותנו כדי שנהיה קשורים ומחוברים אליו באופן תמידי, אז זה שווה. כל בן אדם שמחפש את השמחה בקנה מידה גשמי, הוא לא מוצא אותה. מה זה שמחה? בן אדם שמח, אתה רואה אותו צוחק, רוקד, חוזר. אחרי כמה דקות פתאום אתה רואה החיוך הגדול שלו נמחק, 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 והוא חוזר לשגרה, הוא חוזר לחובות, למשכנתה, לצרות, לאשתו, שאיפה היית היום, כן חזרת, או לכל דבר אחר שהוא רצה לשכוח מזה באותו זמן של השמחה, של המסיבה, של הריקודים. מה קרה לשמחה? איפה היא נעלמה? התשובה לזה, היא לא נעלמה. היא מעולם לא הייתה. לא היה לו שמחה אמיתית. אדם יכול לזכות לשמחה אמיתית, זה רק על פי הכתוב, ולישרי לב שמחה. אדם שהוא ישר לב, אדם שהלב שלו ישר, אדם שהלב שלו הוא מחובר באופן ישיר לבורא העולם. אדם לא יכול להיות ישר לב אם הוא לא מחובר לבורא העולם. ולמה? כי היצר הרע מנדנד אותו. פה יש כסף, פה יש תאוות, פה יש דברים כאלה. אבל כשבן אדם מחובר לבורא העולם, הוא יכול להיות ישר לב. כי יש לו מד מטר, יש לו סרגל שמכוון אותו. יש לו את התורה, יש לו את בורא העולם שמכוונת אותו לדרך הישרה. וזה בעצם מלמד כל אחד ואחד שמחפש את השמחה, שמחפש את ההנאה. השמחה וההנאה האמיתית הם רק בחיים רוחניים. אין בן אדם בעולם שהחיים שלו הם ללא הפרעות. החוכמה של שמחה אמיתית היא שגם במצבים הקשים, גם במצבים של ההפרעות, גם במצבים של הדיכאונות או של כל דבר אחר, שאתה יהיה לך כמו גלגל הצלה, כמו איזה קרש הצלה שתוכל לתפוס ולא לשקוע, ולא לשקוע לעצבות נוראה, ובקנה מידה כזה ש אנשים באים, מדברים איתך, ואתה... הרבה אנשים רואים שחקנים על המסכים, בכל מיני סרטים, הנה, הוא שמח, יש לו שמחה, יש לו... אמר אחד מגדולי השחקנים, יהודי, אני איש עצוב מאוד, אפילו שיש לו המון קומדיות, המון בדיחות, המון מערכונים, איש עצוב, אין לי שמחה.
יש לזה הרבה הסברים למה אותם השחקנים אין להם שמחה, אבל ההסבר הפשוט והאמיתי הוא אחד. כי הם אין להם שמחה מעולם. השמחה לא נאבדת מהם. יש להם עוללות. יש להם רגשות. יש להם כל מיני הרגשים מיוחדים, אבל שמחה אמיתית אין. שמחה אמיתית היא שמחה שמחזיקה לאורך זמן. שמחה שיכולה להוציא אותך גם מתוך הבעיות, מתוך הצרות. עצם זה שאתה נזכר ברגעים האלה של השמחה, ההרגשה שפעם הייתה לך שמחה כזאת, היא מוציאה אותך מהצרות. היה לכם פעם שמחה כזאת? אם לא, כנראה שגם אתם לא יודעים מה זה שמחה. שמחה זה דבר שמכיל בתוכו כל כך הרבה. זה אמנם ארבע אותיות, שין מם חטאי. אבל מה שמכיל בתוכו השמחה, זה מכיל אורח חיים שלם. איך להגיע לזה? וההגעה לזה זה רק עם קשר עם בורא עולם. ההגעה לזה זה רק עם תבונה על הצעדים ועל ההבנה שלי בחיים. אם בן אדם מחפש סיפוק, גשמי או רוחני, לא משנה. והוא מגיע לדבר הזה, מגיע לסיפוק הגשמי או הרוחני, כשהוא מגיע לסיפוק הגשמי, הגיע לזה, אפשר ליהנות מהמצב בינתיים, או אפשר לחשוב על סיפוק הבא. כשהוא מגיע למצב של סיפוק רוחני, כאן מתחיל להתעורר ההבדל. בסיפוק רוחני, כמה שבן אדם אוכל ואוכל ואוכל רוחניות, הוא נהיה רעב יותר. הוא לא שבע. לא באופן כמו של הגשמיות בממון, ששם כמה שבן אדם עושה כסף, הוא אוהב כסף, לא יסבע כסף. אלא בקנה מידה כזה שבכל עניין ועניין ברוחניות, שהאדם מתקדם, הוא מרגיש שמחה. ומרגיש עוד רצון ועוד שאיפה להמשיך הלאה והלאה. זה מסוג הרגשים שכמעט אי אפשר להסביר אותם בדעת, צריך לעבור אותם כדי להרגיש. הרבה אנשים עצובים ברחובות. הרבה אנשים, אפילו שיש להם הכל, יש להם הכל. מיליונים, מיליונים, מיליונים. הם מחפשים ריגושים חדשים, מחפשים מנעות חדשות, נופלים לסמים, נופלים לבעיות. ואחר כך מתאבדים או מתים מסמים קשים, כי אין להם שמחה אמיתית. הם עשו כבר את כל התאוות, את כל הריקודים, את כל הסמכות, היו בכל הבתי מלון, בכל הטיולים, בכל העולם. מה יש? חסר, חסר משהו. זה ההבדל בין סיפוק גשמי לסיפוק רוחני. בסיפוק גשמי עשית הכל, קיבלת הכל, אפילו שאתה רוצה עוד כסף, אבל יש לך כבר הכל. בסיפוק רוחני, אתה תמיד מרגיש חסר. ואיך בן אדם יכול לדעת שהוא הצליח להשיג סיפוק רוחני? רק אם הוא מתחיל להרגיש כמה הוא חסר. אתה יכול לפגוש בן אדם ברחוב, לשאול אותו, בוא נה, אתה יודע את התורה? בטח אני יודע את התורה, למדתי בכיתה וב, פסוק הזה, ככה, זה אמר לו, זה עשה ככה. אתה בוא לרב שלומד 80 שנה תורה, אתה יודע את התורה? קושי, אני אלוואי, אלוואי והייתי יודע את התורה. יש רב בבני ברק, הרב חיים קניבסקי. יהודי למעלה מגיל 80 שכל שנה מסיים את כל התורה שבעל פה, את כל התלמוד בבלי, את כל התלמוד ירושלמי. בן אדם שלומד... בלי סוף, בלי סוף. יהודי קדוש. פעם אחת קבוצה של יהודים הלכה לקבר של רבי חיים מוולוז'ין, אחד מגדולי הדור הקודם, מגדולי הדורות הקודמים, היה בערך לפני כ-150-180 שנה, ואמרה אולי הרב ירצה שיתפללו בשבילו לנסוע עד וולוז'ין, העיר וולוז'ין. מה הרב רוצה? אז הרב קניבסקי כתב, אני רוצה לדעת את כל התורה כולה. זה בן אדם שיושב כ-80 שנה יומם ולילה ועוסק בתורה. מה השאיפות שלו? מה הוא רוצה? לא מספיק לך, כל היום אתה קורא וקורא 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 ועוד פעם ועוד פעם. לא מספיק. זה התענוג הרוחני. וזה השמחה הגדולה מאין כמוה. שבן אדם מרגיש את הקשר עם בורא העולם. שהנשמה שמחה. לא החיוך, לא הלב שמח. החיוך הוא רק... מראה של הנשמה, אבל השמחה האמיתית נמצאת בחיים הרוחניים. השמחה האמיתית נמצאת במרכז הנשמה. אתה רוצה לזכות לזה? את רוצה לזכות לזה? תתחברו לחיים רוחניים. אפשר להתחבר לחיים רוחניים בכל דבר, אבל החיבור הרוחני הכי גדול זה חיבור לתורה. אדם יכול לחפש לו חיים רוחניים בהודו, בכל מיני... יוגות למיניהם וכל מיני צעדים למיניהם. הנשמה מחפשת דבר אחד. קשר עם בורא העולם באופן תמידי. ובורא העולם אמר, אתה רוצה איתי קשר? דרך התורה.
את רוצה איתי קשר דרך התורה. אדם שיתחיל לשמור תורה ומצוות, אדם שיתחיל לקיים את החיים הרוחניים, הוא פתאום יתמלא בשמחה ובטוב לבב. פתאום השמחה תשפך ממנו החוצה. כולם יראו אותו, וואו, זה בן אדם שמח. אני אישית מכיר בן אדם שהיה רחוק מאוד מאוד מתורה ומצוות. היה לו מיליונים, עשרות מיליונים של דולרים, אבל הוא אף פעם לא היה שמח. כשהוא התחיל להכיר את התורה, אפילו שהמצב הפיננסי שלו ירד מאוד, עם כל הצרות, עם כל הבעיות, יש לו שמחה אמיתית. ולישרי לב שמחה. ולישרי לב. אלו שהלב שלהם ישר, אבל לא שהלב שלהם ישר כי הם חושבים שהוא ישר. כי התורה, על פי התורה, הלב שלהם ישר. יש הרבה אנשים, אתה שואל אותם ברחוב, תבוא לשיעור תורה, תבוא, תעשה משהו, בך עזוב אותי, אני בסדר, לא גונב, לא רוצח. יש לי לב זהב, מה אני? לא מדבר לשון הרע אפילו, לא מדבר על אף אחד. מה אתה, התורה, שבת, בשביל מה כל הדברים האלה? על זה יש משל שמסביר למה בעצם צריך את קיום המצוות המעשיות. למה לא מספיק להימנע בזה שאתה לא רוצח, לא גונב או כל דבר אחר? היה פעם רב אחד שכל אנשי הקהילה שלו בעיר לא היו מגיעים אליו לשיעורים, לא היו מגיעים לתפילות, בקושי שמרו שבת. וכשהוא אבא שואל מישהו, למה אתה לא מגיע לבית כנסת? למה אתה לא שומר שבת? למה אתה לא מגיע לשיעור תורה? כבוד הרב, הלב שלי לב זהב. אני לא גונב, לא רוצח. בשביל מה אני צריך עוד דברים עכשיו? אני בסדר גמור, בשביל מה? יום אחד הרב החליט ללמד אותם לקח. הלך ונכנס לבית המטבחיים. שם בדיוק שחטו איזה כבש. הוא אמר לו, אני רוצה לקנות את כל הכבש, כבש שלם. הלך, לקח את הכבש השלם, הביא אותו לפתח של הבית הכנסת, כיסה אותו בתלית. וחיכה. המתפללים הראשונים שכן היו מגיעים לבית הכנסת, פתאום רואים את הרב. עם איזה דמות שוכבת ועליה מכוסה תלית ודם. והרב מתחיל לבכות. איזה יהודי צדיק פה, נרצח. איזה צדיק נרצח פה. מיד נהיה בלגן, הגיעו משטרות, הגיעו בלגן עם כל אנשי הקהילה, מי זה הצדיק הזה? והרב בוכה, הרב מספיד אותו, זה צדיק פה, הצדיק הזה מעולם לא דיבר לשון הרע, מעולם, כל החיים שלו לא דיבר לשון הרע, הצדיק הזה לא רצח, הצדיק הזה לא גנב, איזה צדיק זה, כמה שהיו מכים אותו, כמה שהיו משפילים אותו, היו צועקים עליו, מעולם לא פתח את הפה, איזה מי זה הצדיק הזה? ואנשים בוכים, וכזה צדיק לא הקמנו שחי אצלנו. איזה צדיק גדול. וככה הרב, חצי שעה, 40 דקות. אחרי שעה של דרשה, הרב אומר, ועכשיו בואו נראה את הדמות של הצדיק. בואו ניפרד ממנה. הרב מרים את התלית, וכולם רואים כבש. התחילו לרדוף אחרי הרב. אתה לא מתבייש. אתה צוחק עלינו, אתה משפיל אותנו. כבש אתה בא מביא לפה, ואתה אומר שהוא צדיק, אתה אומר שהוא קדוש, אתה אומר שהוא לא מדבר, אתה... אמר להם הרב, סליחה שאני אומר לכם, אבל מה ההבדל ביניכם לבין הכבש? אתם לא מדברים לשון הרע, גם הוא לא. אתם לא גונבים, גם הוא לא. אתם לא רוצחים, גם הוא לא. למה אתה מבין שעל כבש לא צריך לבכות? כי הוא בהמה. הוא רק לא עושה דברים רעים. אבל בן אדם, מותר האדם מן הבהמה, תבוא ותקיים דברים טובים, תבוא ותעשה דברים טובים, תבוא להתחבר לאלוקים, ואז בעצם יהיה לך שמחה. כבש, אף פעם לא ראינו כבש שמח, מבסוט. כבש שיקור אולי כן, תיתן לו יין, הוא יהיה מסתור, לרקוד, הוא יעשה שטויות. הוא ילך בזיגזג. אבל שמח, לא ראינו כבש. סוס שמח. אין כזה דבר. כי שמחה זה משהו רוחני. זה מה שבא ללמד אותנו. אנחנו רוצים שמחה. אנחנו רוצים הרגשה פנימית של שמחה בכל עת ובכל שלב. וזה אפשר להשיג על ידי חיים רוחניים. לא רק שנהיה כמו הכבש שלא גונב, לא רוצח, לא עושה עבירות. נעשה דברים טובים, וכל דבר טוב שנעשה, יהיה לנו הרגשה אמיתית של שמחה. הרגשה שלמה, הנה, עשינו משהו בעולם. הנשמה היהודית שלנו תפרח ותשמח הלאה והלאה. איחולי לכל הצופים ולכל עם ישראל, שיזכו להרגיש מה זה שמחה אמיתית, שיזכו להכיר ולהיות קשורים עם בורא העולם בכל שלב, בכל עת ובכל שעה, אמן ואמן.